שיש איזו סגירת רוחסן בחזרה מהביקור השבועי בירושלים. כמו אחרי זיון. עוד עם בגדי הערב. וטיפוסים במונית שלי. מה אני רוצה לומר? הפסים הלבנים האלה על הכביש. שריט, שרט, שריט, שרט, שריט, שרט. והוא הראקב, הרוכב. ואני זאר, מבקר. שני פועלים בהוויה הזו. העורק והנשאר. לשנינו תפקיד על גבי סירת הרוחסן. הוא סובל ואני מספר. הוא חוטף ואני מקטר. הוא חולה, אני מגדר. משמר, מחבר, משורר. עם ביקור בירושלים זה אכן זיון של שישי בערב. זיון שלאחריו קמים וחוזרים הביתה לתל אביב. בואו נגיד שקיימת ירושלים בדמות נערה אהובה ובלתי נשכחת. צרורה בצרור הזיכרונות. שזורה בהם. והוא ערבי. פלסטיני. מוסלמי. תושב מזרח ירושלים. הולך לזיין במערב ארצו. تغير هوانا اتغير هوانا سعر كل شغلي غلي اتغير هوانا سعر كل شغلي غلي خسي زرعك ما عادت إلي ما عادت إلي ما عادت إلي סליחה. אפשר מזגן? יום ראשון, 8 בבוקר. מונית שירות ירושלים. מתיישב מאחור, בקצה השמאלי. לאט היא מתמלאת. אחד. ציוצי בוקר של דרורים. צוצלת. אולי עורב. לא משנה על זה עכשיו. שב. התיישבת? סליחה, מזגן. הנה. לא עובד. אגודל אחד קצוץ בפרק הראשון, וכל האצבעות עבות אצלו. במפרץ בין האצבע לאגודל ביד ימין כתוב 13, בירוק, מקועקע. כבר נהיה חם וניסיתי להדליק את המזגן מעליי. אתה ממהר. וחייך. לידינו זוג צרפתים עם שני מדריכי רוטר לישראל ותל אביב. Mais non, Gérard! Mais franchement, tu me baises le couille! Attends là, tu m'as dit l'occupation, c'est pas l'occupation là, c'est l'apartheid! Mais non, moi j'ai pas dit l'occupation, j'ai dit la colonisation! Oh mais là, non, franchement, tu me fais chier là! Ah bah alors, הוא מתחיל איתם. Where are you from? צרפת! עונה לו הזקן בחיוך. כולו נקי וחדש. עם זקן לבן ושיער לבן. ודי מגוחך בעיניי. או יפה, אבל בצורה חריגה יחסית למונית ולעשרת יושביה. הוא עיניו אדומות קצת. ובגדיו דהויים. הוא נראה כאחד הפועלים, רק בלי שקית ניילון עם אוכל.
אני עוד עם בגדי הערב, כן? כולי בשחור, 8 בבוקר. בלי שום דבר לקרוא, או אפילו אוזניות לשמוע רדיו בנייד. הם דיברו על דתות, וכבר איבדתי עניין. והוא, מוסלם, חזר שוב ושוב. משער יפו, לא עובד, לא נשוי, בן 41. יש לו טבעת על הקמיצה, הוא מספר לזקן הלבן שהוא מאורס. סתם נוסע לתל אביב לראות את הים. קיוויתי שכבר יחזור להתעניין בי. שיעזור להעביר את הנסיעה הנצחית הזאת מירושלים לתל אביב. עם הפקק וההתחמקות המתחכמת ממנו. והתלבטתי איך, ובאיזו שפה להתערב. אל-ערבי דיימן ג'דידה. הערבית תמיד חדשה. כמו המשיח תמיד יבוא. העברית? נו. ברירת מחדל. בסיס. בסיס לכל מה ומי שמתרחש. היא האספלט. היא כמה עולה. או יד ושם. או עצר במבשרת. כיף المزجان? טוב. المكيف بجنن. אתה מדבר ערבית אתה? היה מופתע והסתובב אליי. ניכר היה שהשתעמם מקלישאות כולנו בניו של אלוהים, הקוראן והתורה, בשיחתו עם הצרפתי. מאיפה אתה? ירושלים? אמר כמו טדי. רחביה. חשק לי רגע של כנות. אתה הולך לעבודה? עשיתי את עצמי כאילו לא האזנתי קודם. ואז התקרב ואמר, לא לחש. הולך לרוקוב! ואחז במפסעה, אני! וואלה. איפה? לוין ראיח? לתחנה! נחמד. חייכתי. שתיתי 2 בירות, סידרתי את הראש, זובת ראסי. הייתה ראשו אחורה, עצם עיניו, מתח שפתו התחתונה מטה, הניף ידו כאומר, לא תודה, לא צריך יותר. אתה מזיין? בטח, לפעמים. איפה בתחנה? שם זה טוב. כמה עולה? 100-150 שקל, חצי שעה. למה אתה לא הולך לצפון תל אביב? בוגרשו, יותר טוב. דמיינתי את פרצופם הנבוך של צרכני המין הצפון תל אביבים, למול הלקוח האסלי הירושלמי הזה, שימתין איתם בתור, שיוריד ביניהם את ערך המוצר והשירות. כמה? אנא ערף, 200? לא, אני לא מכיר, מה, עוצרים אותך? עוצרים? שוטרים? לא, אני יכול להסתובב איפה אני רוצה, יש לי תעודה זהות כחולה. אני יודע שוטר מה יכול לעשות. יכול להסתכל בתעודה, ליעשה חיבוס, זהו. אין עליי כלום. כמה זמן שם בוחרשו? חצי שעה? לא, אני 100-150 שקל שעה. על מיד זבקחה. עושה אגרוף שעולה מלמטה חזק. צריך שיכנס. אתה סעיר, אין לך בעיות. מה זה? לא תל אביב? הנהג ניסה להתחמק מפקק הבוקר ונכנס לפקק עוד יותר גדול דרך הזו. הסברתי לו. רזמה. הוא עוקף דרך הזו לקריית שלום דרך שפירא. מה זה? מה זה? סתם, אתמול הייתי בירושלים, הייתה הפגנה נגד גזענות. הוא לא יודע לקרוא. הוא מדבר ערבית, עברית, ספרדית, צרפתית, אנגלית, גרמנית. הקראתי לו. ואנשים הקשיבו מסביב. כולם עובדים זרים. יש גזענות,
אין נאמנות. הפשיט שרוול זרוע ימין וחשף קעקוע מעשה יד שמאל. כנפיים ושלל עיטורים חובבניים ו-AAB מעל הכל. זה אין אמון בחברים. כמו זה. זה בכלא עשיתי. וואלה. איפה ישבת? מגרש הרוסים? يعني מוסקוביה? לא! התנאי. באר שבע. על כלום, חשיש. תפסו אותי עם בוף ככה. 3 חודש. אני גם עצרו אותי פעם. גרתי בירושלים, בבקה. הייתי ככה לא מגולח וזה. רצו לעשות חיפוש. אמרתי לשוטרת, את לא יכולה ככה מול כולם. השם שלי, הכבוד, מכירים אותי פה. שמעת המבטא שלי שאני אשכנזי ונסעה. הכל גזענות פה, אה? עונסוריה. אם הייתי ערבי היו פותחים אותי מכות, אה? בעם, 11 שוטר מהבולשת תפסו אותי, נתנו לי מכות. אמרתי, חכה. אני יודע מה אתה מגיע לך לעשות ומה לא מגיע. אתם ככה 11 על 1, זה לא חוקי. לוין רוחת? לבתי ארסי. אבא שלי היה עובד שם בניקיון. באתי אמרתי לשומר, 1, 2, 3. אמרתי, הרביצו לי שוטרים, אני חולה, אני אין עליי כלום. אמר לי, תן תעודת זהות. אמרתי, קח. עטני מדבקה על החולצה, אמר לי, תיכנס פה. הלכתי לקסים גבוה מאוד, הכיר אותי למה אבא שלי היה עובד בניקיון. ואמר לי, מי עשה לך מעשה? אמרתי לו, 1, 2, 3. אמר לי, תלך תביא נייר מהרופא, בשביל כל העין שלי הייתה דם, נפוח בראש היק. הלכתי, הביתי לו נייר. אמרתי, לך לגבעת שאול, לשחם, תחזור. הלכתי, חזרתי. אמר לי, תיכנס בו. הביא הבולשת, אמר להם, תיכנסו עם הראש למטה. אמר לי, תגיד לי, מי עשה לך מעשה? אמרתי לו, זה תפס לי בשערות, זה נתן לי בוקס בבטן, זה שם לי הראש בקיר. לא כתב ככה בעיפרון, כל שי כתב בלקומפיוטר. בעדין אמר לי, עוד פעם יעשו לך ככה, תבוא אליי. ועתני פתק עם טלפון. אחר כך כמה ימים בא אליי בולשת. אתה לא יודע שהוא שוטר, הוא לובש ככה רגיל, אבל אני מכיר אותם בבנים. בא אליי אומר, שים ידיים על הקיר. יעשה חיבוס. אמרתי, תעשה, אני אין עליי כלום. הוציא ארנק שלי. אמרתי לו, אתה לא יכול להוציא ארנק שלי להסתכל בפנים. אולי יש משהו, בניירות, משהו אסור. משהו מחברה אסור שיראה. אמר לי, ששש, תסתכל הקיר, אל תדבר. يعني היה כועס, למה הלכתי למח"ש לפני. הוא הוציא הרישיון שלי. הוא אמר למשרד הרישוי, זה שותה, זה יש לו בעיות סמים, באו לקחו הרישיון. עד היום 1.5 שנה לא ראיתי רישיון חזרה. ואני, רישיון שלי נקי, בלי דוחות, בלי נקודות. אני אין לי בכלל אוטו. מה זה? לא תל אביב? איפה היה? לא, פה זה הזור. עוד מעט תל אביב, זה כבר אבו כביר. מה זה, סיג'ין? כן, כלא. שילכו כל הכלא האלה. הרסו לנו את החיים. יחרב ביתום. תנו לחיות בשלום. אני יורד פה. אני יורד פה. רחוב הבא זה סלאמי. שמאלה עד הסוף זה הים.
מהים, כמה תלך יותר ימינה, יותר בזזים. על המעט. حدا ومش هم بعد اليوم إن بهدلني حدا صارت حياتي